תודה שחזרתם אלינו לקראת סיום. אנחנו חוזרים לאחד הפרויקטים החשובים אולי במדינה, תוכנית ההתחדשות העירונית. שלום לאלעזר במברגר, מנכ"ל הרשות הממשלתית להתחדשות עירונית. תודה שהגעת אלינו. טוב, אז כבר עסקנו כאן במהלך הוועידה בתוכנית הבאמת באמת חשובה הזאת, ועלו לא מעט טענות או אולי בעיות בתחום ההתחדשות העירונית, שאחת מהם, אחד החסמים, הוא בעצם הרשויות המקומיות, שהרבה פעמים מסנדלות פרויקטים, או מה שנקרא שמות מקל בגלגלים של היזמים. רשויות מקומיות הן שחקן מאוד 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 חשוב להתקדמות של התחדשות עירונית. התחדשות עירונית נעשית בסוף בתוך המרקם הוותיק של העיר. בוודאי שתמיכת הרשות המקומית היא תנאי, וצריך לומר אולי חצי הכוס המלאה. בשנת 2022 אנחנו רואים 27,000 היתרי בנייה שרשויות מקומיות הוציאו. זאת אומרת, העובדות שבפועל מדברות... שבפועל פרויקטים כן מתקדמים. שיש פרויקטים רבים שמתקדמים. נכון שעדיין יש רשויות שמתקשות יותר בהוצאת היתרי בנייה, והקצב בהם הוא איטי מדי. הדרך שלנו להתמודד עם זה, מעבר לליווי שוטף שאנחנו נותנים לרשויות המקומיות, דרך מנהלות עירוניות שאנחנו מפעילים היום ב-40 רשויות מקומיות. למעשה, בכל רשות מקומית שיש בה פעילות של התחדשות עירונית, אנחנו מפעילים גוף כזה. שמה, מה התפקיד של המנהלת? זה גוף משותף לנו ולרשות המקומית, במימון שלנו, בהכוונה מקצועית שלנו. אלה אנשים שיושבים ברשות המקומית, במנהל הנדסה בדרך כלל, והם בעצם תפקידם להניע את הוצאת היתרי הבנייה, באופן הרבה יותר מהיר מכפי שזה נעשה היום. כמובן, גם מלווים תכנון, גם מטפלים בבעלי הדירות, מלווים את האנשים הפרטיים, אבל אחד המרכיבים בעבודה שלהם זה בדיוק זה. זה האצת הוצאת היתרי בנייה. דבר נוסף לא פחות חשוב, תמריצים כלכליים. אנחנו היום, למעשה מזה שנה וחצי כבר, מעניקים לכל רשות מקומית כ-30,000 שקלים על כל היתר בנייה, על כל יחידת דיור שהיא מוציאה שנותנת לה היתר בנייה בהתחדשות עירונית. הכסף הזה למעשה מטרתו לעזור לרשות המקומית לטפל בפיתוח, בהוצאות הפיתוח. מה, כלומר, תשתיות ו... בדיוק. התשתיות שנלוות להתחדשות עירונית. התחדשות עירונית בסוף מחייבת בדרך כלל תוספת של תשתיות ציבוריות, של מוסדות ציבור. הדבר הזה כמובן הוא נטל כלכלי על הרשות המקומית. בעבר כל הנטל היה מונח לפתחה, וזה גרם לתמריץ שלילי בהוצאת היתרים. כן. היום כשאנחנו מסייעים באופן משמעותי, בעשרות מיליוני שקלים, לרשות מקומית אחת במימון התשתיות הללו, זה כמובן מניע אותם להוציא את היתרי הבנייה בקצב הרבה יותר מהיר מבעבר. אנחנו נסיים את השנה הזאת במספרים מאוד מאוד גדולים, סיימנו את 22 למעשה, במספרי C של היתרי בנייה, אני חושב במידה רבה, בזכות התמריצים הללו, ראינו רשויות מקומיות מזיעות, רצות קדימה, התהליך היה בסוג של תחרות בין רשויות, ואלה שהשיגו, הביאו את המספרים הגבוהים ביותר, קיבלו את הסכומים הגבוהים ביותר. מדהים. טוב, אני בסוף, הרי דירה היא הרכישה הכי גדולה שאנחנו נעשה בחיים שלנו, אז איך בכל זאת מסייעים לאותם הדיירים שכן רוצים התחדשות עירונית? זה כמובן מאוד מעסיק אותנו, החלק החלש יותר של המשוואה הזה, בסוף האדם הפרטי בא לדירה, הוא לא שחקן מקצועי, הוא לא מיומן, הוא לא מבין בהתחדשות עירונית, והמנהלות שהזכרתי מקודם, המנהלות העירוניות, זו בדיוק מטרתן, זו המשימה הראשונה שלהם. הן עובדות אל מול בעלי הדירות, הן למעשה יוצרות איתם קשר ראשוני, הן מקיימות כנס הסברה, הן מניעות את האנשים הפרטיים לתהליך מסודר, בשונה ממה שהיה בעבר, תהליך מסודר שבו בעלי הדירות בוחרים לעצמם נציגות שמייצגת אותם, הנציגות בוחרת עבורם עורך דין, כן. יש היום משרדים מאוד מאוד מיומנים בתחום הזה. כמובן. ועורך הדין מוביל עבורם מכרז יזמים, מכרז, כלומר תחרות, בין מספר יזמים. אתם אגב מלווים את התהליך הזה מרחוק? המנהלת העירונית מלווה את כל התהליך הזה, ומכרז יזמים זה למעשה הכלי להחזיר לבעלי הדירות את הכוח. אם בעבר היזמים היו מדבקים על הדלתות ומשכנעים את בעלי הדירות, בואו תחתמו לי, היום הדינמיקה היא הפוכה. בעלי כן. הדירות, באמצעות הליווי הזה, מייצרים מכרז יזמים, והיזמים למעשה בתחרות על מי הוא היזם שיזכה להתקשר עם בעלי הדירות כן. ולהוביל את המקום. וכך ממקסימים למעשה את העסקה גם עבור נכון. הדיירים. בדיוק. בדרך הזו הם יכולים להשיג את התמורות הגבוהות ביותר. נפלא. במברגר, מה אני אגיד לך? אני ממש מודה לך שהגעת אלינו. תודה רבה לך על הדברים, ואני מקווה שהפרויקט הזה, התוכנית הזאת, תמשיך ותצמח. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו...